גריפין יחפש עכשיו את פרקוביץ', מצא אותו. 91, 79, תהיה התוצאה הסופית. ורבותיי, הם עשו את זה. אני לא מאמין. הכדור הזה בפנים, אבל הגביע שלנו! 10 שניות, 9 שניות, שוויון 78, סיבמן דורג, קצר מדי, חזר לברקוביץ', דורג, בפנים! קשה להאמין! מיקי ברקוביץ', בשנייה האחרונה, נותן את האליפות למכבי תל אביב! מכבי ביתרון של 2, ברקוביץ' חזר עם הכדור! והכדור הוא בפנים! 8 שניות לסיום! יש כמה עבירה! מכבי תל אביב 88! שאלגיריס קובנה 84! הולכים על ברקוביץ', יש עוד 7 שניות, ברקוביץ' מנסה להיכנס, והכדור בפנים! אבליק נותן לרייני יאן, ברקוביץ' ייקח את האחריות על עצמו ויקרא על הניצחון. ברקוביץ' עובר לקבל את הכדור, לא יכול, עכשיו כן. ברקוביץ', לביטור, ברקוביץ', והכדור נכון! סטריקס עם הכדור עם ג'ונסון, עוד 3 שניות, אסור לקבל סל, סטריקס דורג, והכדור בחוץ, והמשחק מסתיים! מכבי תל אביב מנצחת 81-80, ומי קולע את סל הניצחון? מי קולע את סל הניצחון? אם לא, סניור! Mickey Berkovich!